הנה היא מתארגנת לי עוד פעם ליציאה עם החברות שלה. לשלוח אותה עם הרווקות האלה זה כמו שליחות קטלנית 5. הלו! מקודשת! הלו! יא לא רווקה כבר תקופה! מה, דבר בטלפון, נו! לאן תלכי אבא? יש לי חתונה, נו, מה אתה? אמרתי לך 100 פעם, אתה לא מקשיב? שומעת? הוראות פשוטות, כנסי למצב הקשב. אני אומר את מבצעת. מה נדבר לך? אם אני אדע שבטעות ליווית את אחד המלווים של החתן, את בבעיה. אם אני אשמע שפתחו סביבך מעגל ועשית וורק כאילו את במעגלים של ארלם, את בבעיה. אם יוודע לי ויוודע לי שנתת טיפ למלצר שהוא לא ציפה, את בבעיה רעה. בעיה בת זונה של בעיה. שמעת מה אני אומר לך? בלי עין! שבלי עין! לבצע!